שיר מתוך ספר מאנתולוגיה שהתפרסם לפני המון שנים. השיר כתבתי לפני 30 שנה. זה נקרא שם השיר תפילה. ואישה כותבת על האיש שלה ומבקשת תרגיש השמיים גם אם אין נגיעה וממול חלון שקוף אבל אטום וזבוב בלהטות קסמית. בפנים ברקע רדיו שמנגן חמישייה קאמרית. שום דבר לא מת לתוך הסבטים. גם אם נגמר לי ברחוב הקטן הזה. אתמול. מעולם לא ראיתיו אבל מוכר וידוע. כמו בגלגול נשמות. עוד רגע ואולי שעה תשמע אל תוך החדר. והאור יאסוף אותו במנות גדולות, ואז יהיה מוכר, ואז תהיה פיקח, ואני מרוחקת כ1000 שנות אור. ואתה תכה שורשים ותביט בעיני ילדי, ותפילתו תהי לוחשת בחזי.